אני זוכרת שהתעוררתי ומצאתי את עצמי שכובה, כשפלא גופי התחתון ללא בגדים. יוסי שכב על הספה ממול וישן. אני לא עשיתי משהו בניגוד לרצונה. תמי לא ברחה או צעקה, הוא התנשקנו וזרמנו. אין לי מושג מה היא רוצה, היא לא תוציא אותי המפלצת בכל הסיפור הזה. יום שלם שכבתי במיטה ורק בכיתי. לא יכולתי לעכל את מה שקרה, לא ידעתי מה לעשות. אני מכירה מישהי שהגישה תלונה ואני זוכרת כמה קשה היה לה. בערב שיזמה עמותת בצדק, מציגים שחקנים מול קהל את הלך הדברים שעולים במפגשי צדק מאחה לפגיעות מיניות. צדק מאחה הוא הליך שבו נפגשים הפוגע והנפגעת בנוכחות מנחים שהוכשרו לתהליך, כדי לאפשר לפוגע להבין את השלכות הפגיעה שגרם, לקחת אחריות ולהיות שותף לבניית תוכנית מוסכמת לתיקון ולפיצוי. הרעיון הוא שבמקום שהרשויות באמצעות בתי המשפט יפתרו את הקונפליקט הפלילי שבין האזרח לבין הציבור, לבין הקהילה, צריך להבין שגם לקהילה יש כלים משלה לעשות את זה לפעמים יותר טוב, וגם באופן שמאפשר לנפגעי העבירה העצמה, הבנה יותר של התהליך שהתרחש ויכולת להתמודד עם הפגיעות או עם הזיכרונות של אותו אירוע פלילי. פני לייסט עבדה במשך שנים כרכזת ליווי בהליך הפלילי במרכז סיוע לנפגעות תקיפה מינית. שם היא נחשפה לצרכים של הנפגעות שההליך הפלילי לא יכול היה לספק עבורן. נוכחתי לדעת שנפגעות גם כאשר הן מגישות כבר תלונה וגם כאשר כבר מתנהל התיק במקרה שלהן, משהו חסר, אם לא מקבלות המענים האמיתיים שהן מרגישות, גם אפילו עם מרושע, עדיין לא כולן, אבל להרבה מהן חסר משהו. והתחלתי לחפש מה חסר, והאמת היא שגם הגיעו אליי הרבה מאוד נפגעות עם בקשות שלא היו במסגרת התפקיד שלי. תלכי לדבר איתו, אני רוצה לדבר איתו, אני רוצה לשאול אותו, אני רוצה לשלוח לו מכתב. בקשות שהן ממש מחוץ לספירה של עולם המשפט, שאתה הולך ובודק האם יש מישהו נאשם שאפשר למצות את הדין איתו. בכל אירוע, תמיד, כל אחד ואחת חובות את ההתרחשות באופן אחר ושונה. לכן בתהליכים שלנו, אנחנו נותנות מקום לחוויה האישית ולהכרה בה. למרות שצדק מאחה בעבירות מין מוכח כמיטיב עם מצבן הנפשי של הנפגעות, הפרקליטות המשפטית אינה מנגישה את השימוש בהליכים אלו. נפגעות רבות מתארות את ההליך הפלילי כטראומטי, בשל השחזור הכואב של הפגיעה מול מערכת משפטית המטילה ספק. אני חושבת שהמדינה עוד רחוקה. הפרקליטויות, התובעים, הם עדיין רחוקים להיכנס לתוך תפיסה שצריך בעצם גם לדבר על הפגיעה, שיש בצד השני. פגיעה מינית קורית בתוך מערכת יחסים. והתיקון שלה, חלק מהחלמה המשמעותי יכול להיות בתוך מערכת יחסים. ובעצם יש משקל מאוד גדול למי שנפגע. כיוון ש-88% מהנפגעות מינית נפגעו על ידי אדם שהכירו, ולא פעם בתוך המשפחה, רק מעטות מגישות תלונה במשטרה. קוראים לי אורלי, אני עברתי פגיעה מינית קשה בילדות, מגיל 5 בערך עד 20. הפוגע הזה היה בעלה של אחות של אמא שלי. לי כן היה הליך משפטי ארוך ו... הפוגע הורשע. אני חייתי בסרט בראש שאני בעצם הכל יכל להסתדר אם רק הייתי מספרת, ואיך שאני אספר, המשפחה שלי המורחבת תחבק אותי, יעשו משהו, או שיוקיעו אותו, או שיכריחו אותו להתמודד מול הפגיעה, אבל זה לא היה ככה, וזה מה שהייתי זקוקה לו. האפקט המיטיב של התהליך המאחה בא לידי ביטוי גם בעבירות שאינן על רקע תקיפה מינית. ירון לעולם לא הסתבך עם החוק, עד אשר נקלע לקונפליקט אלים עם נוסעת במסגרת עבודתו כנהג אוטובוס. התיק הפלילי שנפתח נגדו היה יכול להסתיים בשלילת רישיון ומאסר. לעתים אדם נקלע לאיזושהי סיטואציה שלא באשמתו, והוא מרגיש סוג של לחץ, כאילו דחקו אותך לפינה ואתה עושה איזשהו מעשה בשבריר של שנייה מתוך אימפולס, מתוך דחף רגעי, שהוא נראה לך באותו רגע הדבר הכי נכון לעשות. עורך הדין פוקס ברומר הציע לירון להשתתף בהליך צדק מאחה. במהלכו התקיימו מפגשים עם הנפגעת בליווי מנחים מקצועיים ובהשתתפות תומכים ובני משפחה של שני הצדדים. לא היה בטוח שנסיים שם בהסכם. היה שם מתח עצום וכל צד סיפר את הזווית שלו, וזה נראה שיש סוג של ריחוק, ובאיזשהו שלב דווקא התומכת
מהצד הקרוב יצרה קשר עם הנפגעת והתפתח דיאלוג שלאט לאט הלך והשתחרר. גם התומכים של הצעירה המעורבת היו מאוד קונסטרוקטיביים וסייעו ותמכו בעצם בתהליך הזה של האיחוי. גם אני וגם היא הבנו שאנחנו צריכים להגיע לפשרה ולעשות כמו שנקרא סוג של סולחה, כדי שנוכל לפתור את הנושא בצורה הרבה יותר טובה, כי גם היא בסופו של דניאל, אני חושב, לא רצתה שיגרם לי נזק גדול ממה שכבר נגרם. בסופו של דבר נחתם הסכם איחוי, בו הוסכם על פיצוי כספי הולם, והתיק הפלילי כנגד ירון נסגר. נפרדנו אז בחיבוק, יצאנו ולקחנו את הטרם. התברר שאחר כך היא עבדה אצלנו במקום עבודה איפה שאני עובד, והתראינו על בסיס יומיומי, וכל בוקר היינו מתחבקים, אומרים בוקר טוב ושלום, ומחליפים עוגה ומחליפים שתייה. גישת הצדק המאחה מותנית בהסכמת שני הצדדים, ואינה מתאימה לכל סוגי העבריינות. אך מתברר כי במקרים בהם הליך הצדק המאחה יכול לחולל מהפך של ממש, הממסד ממעט להשתמש בו. בואו נגיד אפילו שאנחנו מגיעות למצב שאנשים משלמים את המחיר, יש את הביטוי הזה, משלמים את חובם לחברה ויושבים בכלא. 90% מהם חוזרים אחר כך לעשות את הפשעים שהם עשו או פשעים אחרים. באיזה אופן זה מקדם אותנו בדיוק? מדובר בתהליך קהילתי טוב שמוכיח את עצמו בוודאי סטטיסטית ביכולת למנוע חזרתיות בצורה יעילה בהרבה מההליכים הפליליים המסורבלים הקיימים והשגרתיים כיום. חשבתי שזרמנו. אני באמת לא הבנתי את גודל הפגיעה. אני שומע מה שאת אומרת עכשיו, אני מרגיש היום. במשך שנים הורגלנו להאמין שהרחקת עבריין מהחברה והכנסתו לכלא היא המענה העולם לעבריינות. אך מספר העבריינים שחוזרים על הפגיעה עולה. בהליך של צדק מאחה, ההתמודדות של הפוגע מול הנפגע וההכרה שלו בעוול שגרם מפחיתים את הסיכוי לבצע את אותה עבירה בעתיד. אם היום היו שואלים אותי לבחור בין תהליך משפטי לאופציה שבו הפוגע היה לוקח אחריות על המעשים שלו, אני חושבת שהשיקום שלי היה הרבה יותר טוב, הייתי פחות מדממת בדרך.